היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. היום אנחנו מדברים קצת על סוכות, החג, the holiday. אתם ידעתם שסוכות הוא חג של שמחה. סוכות הוא החג היחיד, the only holiday, החג היחיד שבו ממש כתוב בתורה, ושמחת בחגיך. You should be happy in your holiday. וכתוב גם, והיית אך שמח. You should be only happy, okay? והרמב"ם, the Maimonides, הרמב"ם אומר שלכן יש שבע ימים של סוכות כדי שזה יהיה מפורסם, famous, שעכשיו זה זמן להיות בשמחה, כי יום אחד זה לא מספיק. אז למה סוכות זה חג כל כך שמח? בשביל זה אנחנו צריכים להבין את לוח השנה, the calendar, לוח השנה היהודי. בלוח השנה היהודי יש משהו מאוד מאוד עמוק ומאוד מעניין. הלוח הוא עוקב, it follows or retraces, הוא עוקב אחרי המסע, the journey, המסע של עם ישראל שיוצאים ממצרים, from Egypt, מקבלים את התורה ומגיעים לארץ ישראל. אז בעצם כל שנה עם החגים הגדולים, the big holidays, כל שנה אנחנו עוד פעם ועוד פעם, אנחנו עוברים את המסע, this journey, מהכאב והצער של העבדות, the slavery, דרך המדבר, the desert, דרך המדבר, ואז ארץ ישראל. אז בתורה, יש לנו 3 חגים גדולים, שבהם עם ישראל, כשהיה בית מקדש, הטמפל, כשהיה בית מקדש, כל עם ישראל 3 פעמים בשנה, כל עם ישראל היה בא מכל הארץ לירושלים לבית המקדש. החגים הם פסח, שבועות וסוכות. והחגים האלו, אם אנחנו מכירים אותם, הם מספרים את הסיפור של בני ישראל שיצאו ממצרים. אז החג הראשון הוא פסח, Passover, שאנחנו קוראים לו גם חג החירות, the freedom holiday. אני מאוד אוהבת את השם הזה. והוא מדבר על הגאולה, the redemption, הגאולה ממצרים, from Egypt. אז אנחנו חוגגים, we celebrate, אנחנו חוגגים את ה-freedom, את החירות, אבל באותו זמן אנחנו מדברים הרבה על איך היה קשה כשאנחנו היינו עבדים, slaves, כשאנחנו היינו עבדים במצרים. זה הולך ביחד, זה גם וגם. אז בפסח, בפסובר, אנחנו אוכלים מצה, שזה גם לחם של עניים, of poor people, וזה גם הלחם של הגאולה, של ה-redemption. למה? כי זה הלחם שבני ישראל אכלו כשהם יצאו מהר מאוד ממצרים, from Egypt. אז במצה, כבר במצה, אנחנו יכולים לראות את הרע ואת הטוב, את החושך ואת האור. ובשבילנו זה מאוד מאוד חשוב לזכור שאנחנו היינו עבדים, we were slaves. התורה אומרת את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שאנחנו צריכים לאהוב את הגרים, the strangers, כי אנחנו היינו גרים, we were also strangers. התורה אומרת את זה 37 פעמים, זה יותר מכל מצווה, commandment, יותר מכל מצווה אחרת. אנחנו צריכים לזכור את הטראומה שלנו, לא לשכוח, וזה בשביל להיות עם אהבה ועם כבוד ועם חמלה, compassion, לאנשים אחרים שגם הם חיים את אותה טראומה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים יחד עם אבותינו, עם האבות שלנו, את המסע, the journey, את המסע ממצרים. ואז יש את שבועות, זה החג השני, זה הזמן שקיבלנו את התורה, ואז ממש היינו עם. בחג הזה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אנחנו אוכלים אוכל, אנחנו אוכלים חלב, ואנחנו אוכלים דבש, כי זה סמל, סימבול,
זה סמל לתורה שהיא כמו חלב וכמו דבש. אנחנו גם שמים עלים ירוקים בבית בשביל לזכור את הר סיני, את מאונט סיני, שהיו עלים ירוקים בזמן שקיבלנו את התורה. ואז יש חג שלישי. אז אנחנו רוצים לסיים, לסיים את הסיפור של המסע, the journey של עם ישראל, ממצרים ואז התורה, ואז מה יהיה החג השלישי. אז אם חושבים בהיגיון, logically, בהיגיון, החג השלישי צריך להיות חג שבו עם ישראל הגיע, finally, סוף סוף הגיע לארץ ישראל, אוקיי, יצאנו ממצרים, קיבלנו את התורה והגענו לארץ ישראל, זה המסע, that's the journey, לא? אז לא. החג השלישי הוא חג הסוכות והוא חג מאוד מאוד מוזר. בתורה כתוב, בסוכות תשבו 7 ימים. You should sit in huts, סוכות, these are huts, for 7 days. כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, because I seated בני ישראל in huts, בהוציאי אותם מארץ מצרים, when I took them out of Egypt. מה? אז אנחנו לא חוגגים, we don't celebrate, אנחנו לא חוגגים את הזמן שאנחנו הגענו לארץ ישראל, אנחנו חוגגים את הזמן שהיינו במדבר, in the desert. מה? זה דבר מאוד מאוד מוזר, וזה הזמן שאנחנו צריכים להיות שמחים, אוקיי? מה זה? אנחנו צריכים להיות בסוכה in a hut 7 ימים, זה מה שעושים בסוכות, לאכול שם, לישון שם, בשביל לזכור את הסוכות, the huts, את הסוכות במדבר. אז מה זה? מה זה הסוכות האלה? אז בתלמוד, החכמים, the sages, החכמים אומרים 2 דברים. רבי עקיבא אומר סוכות. אוקיי? עם ישראל הוא היה במדבר, לא היה להם בית, והם היו בסוכות in huts, וזה לא היה קל. אבל רבי אליעזר, הוא אומר משהו אחר. הוא אומר שהסוכות הם בשביל לזכור את העננים, the clouds, העננים המיוחדים שאלוקים שם על עם ישראל, ענני הכבוד, בשביל להגן, to protect, להגן עליהם מהשמש שהם יהיו בסדר. ובאמת במסורת, in the tradition, במסורת היהודית, בתלמוד, יש לנו כל מיני סיפורים מיוחדים על כל מיני ניסים, miracles קטנים וגדולים שהיו במדבר, איך אלוקים שמר ועזר לעם ישראל במדבר. אז במקום חג בשביל לחגוג, to celebrate, שאנחנו הגענו לארץ ישראל, יש לנו חג מיוחד, לזכור את הזמן שאנחנו היינו אבודים, we were lost, שאנחנו היינו אבודים במדבר, in the desert. וזה אחד הדברים הכי יפים בעולם, כי זה החיים. רוב הזמן, most of the time, רוב הזמן אנחנו קצת אבודים, lost. אנחנו קצת אבודים. אנחנו לא יודעים בדיוק מה לעשות. אנחנו בדרך. ואם אנחנו רוצים באמת לעקוב, to follow, to retrace, לעקוב אחרי המסע, the journey של האבות שלנו, אנחנו לא יכולים רק לחגוג, to celebrate את ה-highlights, את הזמנים הטובים, כי זה לא ההיסטוריה, וזה לא מה שקרה. אפילו אחרי שעם ישראל יצא ממצרים, 40 שנה הם היו במדבר, in the desert. זה היה מאוד קשה, ומדבר זה כמו סמל, like a symbol, זה כמו סמל. מדבר זה משהו בלי תקווה, בלי ירוק, בלי חיים, משהו מת. אנחנו הולכים, ולא יודעים אם אנחנו נגיע. אבל אז יש גם את החסד בתוך המדבר, את הגרייס. אלוקים שם עלינו ענן, cloud, שלא יהיה לנו כל כך חם. כמו המצה, גם הסוכה היא גם וגם.
אנחנו אבודים, we're lost, אבל יש גם חסד. אז סוכות זה החג של להיות אבודים. It's the holiday of being lost. אני מאוד מאוד אוהבת לחשוב על זה ככה. זה החג של כל הזמן הזה בחיים, שאנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, ואם אנחנו נגיע. ואני חושבת שזה כזה יפה שיש לנו חג מיוחד בשביל being lost. זה לומר לנו שהחיים הם לא רק highlights. החיים זה כל מה שקורה בין ה-highlights, in between. זה לחגוג, to celebrate את החסדים הקטנים שאנחנו מרגישים כשאנחנו אבודים when we're lost, כשאנחנו אבודים במדבר. ועכשיו, אחרי כמעט 2 של מלחמה בישראל, עם כל כך הרבה כאב וכל כך הרבה טראומה אני מרגישה במדבר. לפעמים השמש כל כך חזקה עד שאי אפשר לנשום. והחג הזה מזכיר לנו שאפשר להיות גם וגם. אפשר לבכות, אני כל הזמן בוכה, אפשר להיות אבודים, to be lost, ולזכור את הסבל, the suffering של כולם, ואפשר באותו זמן לראות את החסדים הקטנים, את העננים, the clouds שהשם שם עלינו, גם וגם. ואני רוצה לסיים עם תפילה, שאנחנו אומרים כל יום בתפילת ערבית, in the prayer of evening, ופרוס עלינו סוכת שלומך, שהשם ישים עלינו סוכה של שלום, כי הסוכה היא גם מדבר, והיא גם עננים, והיא גם סוכה של שלום, היא סוכה של תקווה, שאנחנו נצא מהמדבר, נצא מהחושך, ונהיה כולם ביחד, כל האנשים שגרים פה באזור, in the region, בסוכה של שלום, של אהבה, של חמלה, compassion ושל אור. שיהיה לנו חג שמח ובשורות טובות בעזרת השם בקרוב ממש.